אהלן ליאור, אני אראה לך עכשיו שנייה גם איך מתחברים וגם איך משנים טקסט. אז כדי להתחבר, אתה מוסיף פה אחרי הכתובת דומיין שלך, מוסיף לוכסן, וכותב WP מקף ADMIN. זה מה שאתה כותב. לחצתי Enter. פה אתה תשים שם משתמש לסיסמה שאני אשלח לך באימייל. ואז התחברת לפאנל ניהול. בתוך הפאנל ניהול יש לך פה בצד ימין עמודים, אתה לוחץ על עמודים. יש לך פה, בעצם סליחה זה רלוונטי, אתה לוחץ על פוסטים, פוסטים זה מה שרלוונטי. ופה אתה יכול לערוך את כל התכנים באתר. נגיד ואתה רוצה את פרופיל החברה לערוך, אז אתה לוחץ. ופה אתה יכול לערוך את פרופיל החברה. וזה הכל מאוד מאוד פשוט. שים לב שאתה משנה אך ורק דברים קשורים בפוסטים. ולא מתחיל לשחק עם ההגדרות של האתר או משהו בסגנון, כי זה יעשה רק רע, זה יכול להרוס את האתר. אז שים לב שאתה לא נוגע בזה.